טוב, שלום לכולם חברים. יאללה גיגי. הציונים אתם תקבלו, אל תדאגו, אני יודע. אז הציגו כבר פה את כולם, אז אני בכל זאת אבל אעשה עוד הצגה בשביל הפורמליות, בכל זאת, אקדמיה. מימיני מעיין פרטי, כתבת עולה של תוכנית חיסכון ובכלל של חברת החדשות, אפשר כפיים. טוב, רני רב, כמה לקוחות? 100 וכמה? לפני הלקוחות, אני רואה שהוא פה פופולרי וכאלה, שלא תחשבו שהוא כזה נחמד ביום יום, כן? זה העורך הכי קשוח והכי בעייתי שיש, כאילו להעביר אצלו נושא לוקח זמן. אני רואה שהוא פה מה זה לבלי כזה וכולכם מעריצים, תעריצו, אבל תדעו לכם שלעבוד איתו זה לא פשוט. קשוח כמו אני לא יודע מה, פה הוא נראה מה זה כזה, כאילו, הלו בואו נעשה איזה כל יום ככה, עדיף. רני, רגע, כמה לקוחות יש? 170 בלי עין רע, חמסה. ואני רק אציין פה חלק מהם, יש לו את קסטרו, אלל, שופרסל, סלקום, ועוד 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 ועוד. ואייל גולן. כפיים. ואבי קץ, אחד מאנשי עסקים, לדעתי, המובילים פה בישראל. אנחנו מכירים אותו לאחרונה גם מקופיקס, המייסד של קופיקס, בינתיים הוא כבר יצא, נכון? לגמרי מקופיקס? או שאתה עדיין שם? אתה ורמי? שותפים חצי-חצי. אוקיי, אז שותף עם רמי לוי בקופיקס, ועכשיו אבל בעיקר מתעסק בקרן הגשמה, קרן שמתעסקת בהשקעות נדלן בחול, אני הגדרתי נכון. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל איתך אבי. אתה ייסדת את קופיקס לפני ב-2013? סוף 2013. התקשורת התאהבה בך. בא מישהו, לוקח את המוצר הצריכה, אולי אחד הכי בסיסיים, קפה, וכשכולם מתלוננים על יוקר מחיה, למה הרומא קורט אותנו, לוקחת 14 שקלים על הפוך, בא אבי קץ ולוקח 5 שקלים. התקשורת התאהבה בך, אתה גם התאהבת אולי קצת בתקשורת, הופעת בכל מקום, אבל אז קרה משהו, כמה שנים לאחר מכן, מחיר הקפה, אתה יודע שאני צריך להגיע לשם, אין מה לעשות. מחיר הקפה עולה ל6 שקלים, ואני אספר לכם, אני חושב שסיפרתי את זה לסטודנטים שלי, אני דבר כזה לא ראיתי. אבי קץ מגיע אלינו לאולפן, לכאורה 5 שקלים, ההבטחה הכי גדולה שלו, לא קיימת, עלה ל6 שקלים, ואבי קץ מצליח לשכנע, ובדקנו את זה, לשכנע את מרבית הצופים בבית, שהוא העלה את המחירים בשבילנו. איך אמרת, אחים שלי, זה בשבילכם. איך עושים את זה? תראה, קודם כל לפני זה, היות שבאתי לדיון הקודם כבר, אז ליבי על הצדקנים, אתם לומדים תקשורת, קחו בחשבון, במקרה הרע לא תיקלטו במקצוע, ובמקרה הטוב יותר, תשחקו במקומות שאין רייטינג. אז תפסיקו להיות צדקנים. נו? הבנתי. עכשיו אני אספר, אני אענה לכם, התאהבתי בתקשורת, התקשורת התאהבה בי, אני רוצה להגיד לכם איפה גידי טועה ורואה את עצמו מתוך הקופסה הזאת שקוראים טלוויזיה. ואני אגיד לכם את התהליך שאני עברתי ופתאום הבנתי את הנזק שנגרם לטלוויזיה ולא לנו. יש כתבת בוויינט שכתבה איזושהי כתבה מבקרת עליי. התקשרתי לה, אמרתי לה, מה יש לך? לקוחה של קופיקס. אמר לי, אבי, אני רוצה להגיד לך תפריד. אני כל החיים בדרך לעבודה קניתי קפה, בדרך חזרה קניתי אייס קפה, עלה לי 30 שקל. היום עולה לי 10 שקלים, 12 שקלים, שמת לי 400 שקל בכיס. את זה אף אחד לא ייקח לי. כל פעם שיש לי עודף בכיס, אני זוכרת את אבי קץ. זה דבר אחד. הדבר השני, אני עובד הפליפסים. ומי שחושב שהתקשורת אובייקטיבית, בכלל לא. בתוכנית בערוץ 10 ידוע שהם שודרת בשעה 4 לא זכינו בקופיקס מהיום הראשון לדקה של חסד. ולמה? כי יעזנו לפתוח את החנות ב-5 כדי להיות בתוכנית של גידי. וואו. הבנתם? לא זכינו לדקה של חסד, וגידי אותו דבר כשהוא אומר קשוח. עכשיו מבחינתם זה כלום, זה הם עברו לנושא הבא. מבחינת העולם הם קובעים גורלות והם לא מבינים את זה. אם גידי רוצה שנגיע לתוכנית שלו, ואני רוצה להגיע לתוכנית אחר, והבטחתי שאני אגיע, וגידי אומר לי, אתה תגיע אליי, ומריבות וצעקות ואיומים של, אין לי כוח כבר, אני לא הולך כי אין לי כוח.
אז אני הולך ביסורי מצפון להוא שלא באתי אליו, כשאני פוגש אותו להתנצל, הוא לא זכר שבכלל לא באתי אליו, הוא לא זכר שגם הוא כעס, הוא גם לא זכר, זה הכל מין איזשהו משהו. איפה הם גרמו לעצמם נזק במשחק? ותדעו לכם, ההורים שלנו, וזה לכל אלה שיושבות ודואגות לנשמות, לנשמות הצופים, לנשמות הצופים. אל תדאגו לנשמות הצופים, הצופה הוא חכם. ההורים שלנו קראו פראבדה, היה פה אבולוציה. קראו פראבדה, מה זה פראבדה? היה פה איזה 30 עיתונים, רק למפלגת העבודה לבד, בתוך הסיעות, בתוך מפלגת העבודה, היה פעם 4 עיתונים. אלה קראו הצופה, ואלה קראו דבר, ואלה קראו הארץ, וימינו. ההורים שלנו ימינו מה שכתוב. אנחנו דור הביניים, כשקוראים היום ורואים כתבה, מנסים להבין מה היה שם. כשאני רואה את שגידי כתבה, אני מנסה להבין מה היה באמת. תהיו רגע ישרים עם עצמכם. הילדים שלנו כבר מחפשים באינטרנט מה משקרים אותם, הם כבר לא רואים טלוויזיה. רבותיי, זה דבר שהטלוויזיה צריכה לדעת שהיא גרמה. העיתונים חושבים שהם גרמו. אל תדאגו לצופים. הצופה רואה, הבנתי את זה באיזשהו שלב, שהצופה רואה את מה שהוא רוצה לראות, והוא מדמיין את מה שהוא רוצה לדמיין, והוא לא קונה את מה שמראים לו. אז הנה חברים, 3 דקות של אבי קאץ, תקשורת השמה, אבל להסביר למה הוא עולה ב-6 שקלים הוא לא עשה. אז בוא, אלינו יש 6 שקלים, אלינו יש 6 שקלים כי היינו טמבלים, וחשבנו שזה הפתרון להחזיק את הרשת לאורך זמן, ואחרי זה הבנו שכנראה אנחנו העולם יותר חכם מאיתנו, והחזרנו בחזרה את כל המיינסטרים ל-5 שקלים, שזה השתייה קרה, שתייה חמה, עוגות וסנדוויצ'ים, והבאנו דברים שהעלינו אותם ל-12 שקלים, וככה אישרנו את הדברים. זה כל הסיפור, עשינו טעות טקטית, לא טעות אסטרטגית. האסטרטגיה היא לשמור את קופיק, רבותיי, בואו אני אתן לכם קופיק שאתם לא תדאגו. היה ברור למי שהיה שואל אותי, אמרתי, קופיק סיגמר ב-80 חנויות טובות. נפתח 120, נפתח 130, החיים זה ככה. הרעש שנסגר כל, גלום, בסוף זה ייגמר ב-80 חנויות טובות. רבותיי, קופיקס, אתם לא מבינים את עומק המהפכה. כמה קופיקס יש ברוסיה, אתם יודעים? מעל 200. אני, כן, רן, אני מעביר, רני, אני מעביר אליך. לא, רק ביקשתי שיסגרו את החימום, למה אנחנו תכף... חמסי, תוריד את הג'קט. כל בקיצור, אלינו ל-6 שקלים כי נשחק ההכנסה, עשינו טעות בטקטיקה, היינו צריכים לשבור את המחיר האחיד ולא להעלות את 6 שקלים את הקפה. טעינו, מה יותר אייקוני, המחיר האחיד או ה-5 שקלים? אז אני רוצה לחזור לסיטואציה של ההתחלה של קופקס ולפנות אליך רני. לא, אבל עד שתסדרו עם המיקרופון, אם אני, רני עבד עם רשת רולדין בזמנו, רני זוכר את התקרית, גם אולי אבי זוכר את התקרית, ורני... אנחנו גאים בתקרית, אנחנו לא רואים בתקרית. רני, כי אנחנו לא רואים את הכתב, אני אספר לכם במילותיי, ורני יגיד שאני טועה ומגזים, אבל רני כינס מסיבת עיתונאים, לקח את הסנדוויצ'ים של קופיקס, אם אני זוכר נכון. כן, אבל זה לא היה. בואו נספר רגע מה היה, גידי. רגע, פוררת אותם במקום, אמרת, אתם רואים, זה לא באמת חמאה, זה מרגרינה. קודם כל, מה שהיה... אבי, אתה מוזמן להיכנס, אנחנו צריכים פה טיפה אקשן היום. זה לא קשור לאקשן, אתה יודע, אבי לא... צריך להצמד לאמת, האמת היא אופציה, אמרה המשנה לנשיא בית המשפט העליון, מבקרת המדינה עליה שלום, מרים בן פורט, היא אמרה לעורך דין מספר אחד של המדינה, שלצערי איננו איתנו כבר הרבה שנים, אמנון גולדנברג, היא אמרה לו, אדוני, האמת היא אופציה. אז הוא אמר לה, כן, גברתי, לקח את התיק, והתיק גם, ויצא מבית המשפט. אז שיש, האמת היא תמיד אופציה והיא נר לרגליים. ראשית, הייתה מסיבת עיתונאים של רולדין, בנושא אחר לגמרי, אוקיי? בנושא חשיפת הסנדוויץ'ים החדשים של החברה. דרך אגב, טיפלתי ברולדין עד לפני שנה, זאת אומרת, 5 שנים after the crisis, או 4 שנים אחרי. רולדין עלתה במחירות בעקבות אותה מסיבת עיתונאים בכמעט 30%, אוקיי? וצריך לקרוא לילד בשמו. מה שכן, אני בהחלט עשיתי השוואה בין הסנדוויצ'ים שאנחנו אז היו בקופיקס, לבין הסנדוויצ'ים ברולדין. אין מה לעשות, שאתה משלם יותר, אתה מקבל איכות גבוהה יותר. 5 שקלים ל-40 שקל ההבדל. לא, לא, אני לא נכנס כרגע לסיטואציה, ואני גם אתן מילה טובה עליך, שלא תחשוב, אני לא... אני אתן עליו מילה טובה, רגע. דקה, לא, לא, לא. רבותיי, לא, לא, מי שלומד פה תקשורת וילך ליחסי ציבור, וירצה לדעת איך מתנהגים, אני אספר לכם סיפור שלא ידוע. כמה חודשים אחרי שכולם חשבו שאני ורני רב אויבים, היה עליי איזו כתבה מרגשת, מי שכתבה עליי משהו מאוד מאוד מרגש, ציטטה משהו מרגש,
בדמרקר משהו, בכלכליסט, מרגשת, ופתאום אני מקבל הודעה, מירני רב, ריגשת אותי עד דמעות, כל הכבוד וכו' וכו'. למי שרוצה לדעת מה זה מנץ' ואיך מתנהגים, וואלה, יכול לקחת דוגמה. אבל זו באמת הייתה האמת, כי אני אף פעם לא בפן אישי. יש לי כל הקריירה שלי, אולי, אני חושב שאפשר לספור פחות מ... פחות מיד אחת. שמרגיזים אותך. שמרגיזים אותי זה לא נעים, אבל יש שלושה כאלה עד היום בסך הכל. מרגיזים אותו וארץ נהדרת. לא, גם לא. אבל אני רק רוצה לספר את הסיפור, ובאמת עשיתי השוואה בין הסנדוויץ', ואז בדיוק הם רק נולדו, ובפירוש היו חלק, פתאום משהו חדש קורה. ואסור לשכוח, אתם יודעים, רשתות הקפה, לא רק סתם לוקחות איקס כסף על סנדוויץ', מכניסים שם גם את ה... ריטיינר הענק של הנדלן שהוא באמת בלתי נתפס לחברה, והכל ביחד נתן את הסיטואציה שבסוף היום הסנדוויץ' יותר יקר, אבל הוא גם באמת היה בהרבה יותר איכותי. וכיבדתי מאוד, אני חושב שכל אדם שבא עם ויז'ן שרוצה להוריד מחיר לקהל, והקהל יכול לבחור בין מה שהוא רוצה, זכותו של הקהל. אני רק חושב שמדי וואן, וזה אתה אדם מאוד ישר ואני מאוד מכבד את הדרך שלך, אבל התבססתם על דרך של הזכיינות, שבעצם הזכיין מביא את הכסף לקופה. בדיוק הפוך, פתחנו... רגע, תן לי רק מילה להציג את התזה. חצי שנה לא העברנו לזכיינים. בסדר, אז אני אומר... הפעלנו חצי שנה 20 חנויות וראינו איך זה. אבל בסוף היום בוא רק נקרא לסיטואציה. אחד, פתחתם רשת, שיניתם מודל, עשיתם היסטוריה. שפו מצדיע. שינינו שוק. שתיים, אמרתי, עשיתם היסטוריה. שתיים, בשים דגש לכך שבתחילת הדרך הבאת הרבה כסף מהבית וזה כל הכבוד. אחרי זה יצאת... 9 מיליון. אחרי זה יצאת להנפקה, קיבלת את הכסף חזרה, דריבית דריבית מגיע לך כי אתה איש עסקים מצוין וגם לכל אדם מגיע. אבל אני חושב שבסיטואציה היו גם המון זכיינים שנסחפו לגל המדהים הזה של אנחנו עושים היסטוריה, והתקשורת מאוד עזרה להיסטוריה הזאת לקרות, ושפו, כי זה באמת היה חדשנות. אבל אם נשאל היום את כל הזקנים שהביאו את מיטב כספם, אני לא יודע אם הם לא בחובות או כן בחובות, אין לי מושג, אבל אתה לא אשם. אני לא אשם משתי סיבות. לא, אבל אני אומר שאתה לא אשם. אני לא אשם משתי סיבות. רגע, רגע, רגע. אתה... אנחנו דיברנו עם הרבה מאוד זכיינים ששקועים בחובות עצומים בגלל קופי. נכון. אז לכן... ומעבר לזה טוענים שלא קיבלו... מזל שיש עיתונאית. שום חמלה לאורך כל הדרך. רגע, רגע, רגע. אומרים שהיו הכל... את צודקת, אבל את יודעת איפה את טועה. כמו כל דבר... לא, לא נכון. לא, את צודקת. כמו כל דבר את צודקת ואת טועה. כמו כל דבר... מכיוון שהכל שוחר יותר חזק. את צודקת וטועה, ואני אסביר לכם למה. שנייה, שנייה, שנייה. רבותיי. רגע, שנייה. אני אגיד, לא, לא, לא. אתה לא יכול לעשות אמבוש ויגיד לי שנייה. לא תקעי, זה לא הטלוויזיה. זה לא הטלוויזיה. אבל רגע, אז רק מהירים... יחם תרתי משמע. מהירים שהדציבלים פה מקשים על אנשים פה... אש! בבקשה, אבל... כן. אומרים להוריד טיפה דציבל. רבותיי, בואו אני אמר לכם שני דברים. שני דברים. וואלה, חשובים מאוד. רגע, אבל שנייה, אני רוצה לשאול אותך משהו. לא, אני אשאל. אם זכיין אומר... רגע, אם זכיין אומר... שהוא יכול לקנות קופסת סוכר, לא יודעת של איזה מותג, בחצי מחיר ממה שבקופיקס מוכרים לו, אבל קופיקס לא מוכנים... לא מדבר שטויות, להגיד... אבי, בוא תן משפט ונסיים את העניין של קופיקס, רק תן לזה שוב משפט. לא, רגע, לא, זה יותר ממשפט, כי זה דבר חשוב. אני אספר לכם סיפור. 6,000 אנשים פנו אלינו בשבוע הראשון שפתחנו את קופיקס, הם רוצים זכיינות. אין להם אחריות. רבותיי, אמרתי לכם מקודם מעצמי, לא הייתי צריך אותה. פתחנו 120 סניפים, יישארו 80. זה אומר ש-40 לא יישארו. 40 האלה מסיבות שונות. עכשיו, אתם יודעים למה הם לא יישארו? אבא שהבן שלו הפריע לו במוסך והוא לא קם בבוקר והיה צריך לשלוח את האמא במריבה להעיר אותו כל בוקר, חשב שהוא יפתח לו סניף קופיקס, הוא שיחק אותה. אחד שהוא מלוכלך ומתנהג כמו בהמה ולא מנקה ועוזבים אותו על כוחות, אני אשם. שליש מהנכשלים זה אנחנו אשמים, שליש מהנכשלים אשמים האנשים, ושליש מהנכשלים זה אובייקטיבי. רבותיי, אני אומר לכם בסטטיסטיקה, קפה קפה, רולדין, קפה קפה, אם אתם, תעשו טעות, תתקשרו היום לארומה, תבקשו לקנות סניף בחינם, מה שנקרא זכיין שמוכן לתת את הסניף, תקבלו 20 סניפים, בקפה קפה תקבלו 30. רבותיי, זה הסטטיסטיקה, עוד מילה אחת אחרונה. אחרונה. הסטטיסטיקה שבתי קפה, מעיין, חשוב שתלמדי את זה, את כתבת צעירה. בסטטיסטיקה של בתי קפה בעולם, 90 יסגרו בשנתיים, 90% יסגרו בשנתיים האחרונות.
הזכיינות לא הופכת את זה ש-90 יישארו. הזכיינות לא הופכת שעכשיו 100% יישארו, כשבלי זכיינות 90% ייסגרו. כי הוא אולי משלם על הסוכר יותר, אבל יש עדיין, לו מעטפת. עדיין, אבל בוא נהיה רגע כנים, וצריכים להיות כנים. כי אני חי בעולם שאם אני קונה סנדוויץ' ב-5 שקלים, אני רוצה לדעת שכולם מרגישים את זה בסדר, ולא רק אני שקניתי ב-5 שקלים. העולם השתנה. אני גם השתניתי בעקבות שהעולם השתנה, ולמדתי... יש סנדוויץ' ב-12, וסנדוויץ' ב-15. לא הבנת את התזה שלי. זה שאתה מוכר ב-5 שקלים, נגיד, אנחנו עכשיו חיים באוגנדה, בסדר? ומכרו שם סנדוויץ' בשקל, אבל כל העובדים האחרים בשרשרת שעשו את הסנדוויץ', הם עובדי רעב. אני לא רוצה לקנות את הסנדוויץ' הזה. הנה, ניצחת את הכלכלה של קופיקס. גם במדינת ישראל זה לא יקרה יותר. קודם כל צודק. כי אנחנו לא מוכנים, אנחנו לא מוכנים לקנות היום, לצורך העניין, סנדוויץ' ב-5 שקלים, אבל לדעת שכל הזכיינים הפסידו פושטי רגל, העובדים לא קיבלו שכר מינימום ולא קיבלו, ולא דקה, ולא קיבלו ביטוח פנסיונרי. אנחנו לא רוצים את זה יותר. גם אם זה לא היה ב-5 שקלים. אז מה קרה? אתה אמרת קודם משפט, דקה, אתה אמרת קודם משפט, רק דקה, אתה אמרת קודם משפט שמאוד התחברתי אליו, על הנושא של צדקנים. צדקנים זה משתי צדדים. צדקנים זה גם התעשיין, או החלווני, או בעל הרשת, צריך תמיד לדעת. אי אפשר למכור ב-5 שקלים, ללכת עם איזושהי קופונת הביתה, דקה, ובדרך יהיו הרבה אנשים ש... אני לא רוצה להגיד התאבדו חס וחלילה, אבל איבדו את חייהם. צודק. כי אתה יודע, בשביל בן אדם לאבד 100,000 שקל, רק רגע, אני הרי צועק יותר טוב. דקה. קודם כל זה לא נכון, איפה המאה חנויות שמתפרנסות עד היום? איפה המאה חנויות? אבל אני חושב שזה לא בסדר, אני רק מנסה להסביר. דקה, אני רק מנסה להסביר, שצריך גם לדעת שכל אדם, שכל אדם שבסוף היום שם כסף זה גם אחריותו, וזה לא רק אחריותך, ממש לא אחריותך. אבל אני אומר, בכל ההייפ הזה שהיה, והיה הייפ, זה חלק מעולם הפי-אר והפרסום, הרבה מאוד אנשים באו, הביאו 150 אלף שקל, או 100, אני לא זוכר, לא יודע כמה אתה לוקח הזיכיון, ואני אומר, זה ממש לא אשמתך. אני אגיד לך איפה, לא תמשיך. חשבתי שאני יודע לצעוק, אבל פה, מקום ראשון. אני אגיד לך איפה הוא צודק, לא, פה אני, פה אתה לא בטלוויזיה. אני אגיד לכם איפה הוא צודק, ואיפה הוא... משפט אחד מסיימים, שים נקודה. משפט אחד ובזה נגמר. איפה הוא צודק, כשיכלתי לתת הזכיינים ב2.5 שקל, הרי הרווח הוא באחוזים, לא בשקלים, ב2.5 שקל סנדוויץ' ימכרו ב5, כשעלה לי ל3, ניסיתי לעלות ב6, כשהציבור לא קיבל את זה, עשיתי ב8 וב5, ואז נהיה... רגע, הדבר השני הוא, שאני אומר לך עוד פעם, ואני עומד על זה, ואני מוכן שנבדוק את זה. בממוצע אחוז הכישלון אצלנו הוא אותו ממוצע של מקום אחר. הבנו. הכישלון קיבל יותר תקשורת, אבל בממוצע אחוז, ובן אדם שמפסיד בקפה מיליון שקל, אתה לא מרחם עליו? רגע, רגע, שנייה, אבי, רגע. קודם כל, אני חושב שאנחנו צריכים לסגור פה, היום אין תוכנית בגלל כל מיני כתבי אישום. זה לא אישי. אבל ביום ראשון אני רוצה שניכם מתייצבים בנווה אילן, 7:15 לאימות, בסדר? זה נראה לי יביא לי אחלה רייטינג. אין מצב. אבל רגע, בואו שננסים את העניין... זה בסדר, לא בתקשורת. בואו שננסים את העניין של קופיקס בצד, ואני רוצה לפנות אלייך מעיין. את פרסמת בשבוע שעבר, אם אני זוכר, אצלנו כמובן בתוכנית חיסכון, 7:30, ערוץ 12 לצפות. אז מה, תצפו בכל מקרה. אנחנו, את שידרת כתבה שמתעסקת בחברות הביטוח, אני חושב רני שגם אתה הגבת לזה בטוויטר, שבעצם הציגה איך חברות הביטוח שאנחנו זקוקים להם הכי הרבה, כאשר חלילה אבא, אמא, סבתא, סיעודיים וצריכים את הדמי, את הקצבה. גם אנחנו יכולים, מי ערב לנו שבאות דקה לא מתקציבים? זה גם נכון. אבל זה לא קלוי בגיל. אנחנו רואים כל יום אנשים צעירים בני 40 ו-50 שצריכים את חברת הביטוח שלהם, ועד שהם מקבלים את העזרה, הנשמה יוצאת. אוקיי, אז מה שמעיין הראתה בעצם זה תיעוד יוצא דופן של השיטות המלוכלכות שחברות הביטוח מפעילות. רק דוגמה אחת. באים חוקרים פרטיים של חברת ביטוח לאותו קשיש מסכן, אוקיי? לוקחים שטר של 100 שקל, זורקים לרצפה ורוצים לראות אם באינסטינקט, תקשיבו טוב לזה, האם באינסטינקט
הם יתכופפו וירימו, ואם הם יתכופפים, אומרים, רגע, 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 הנה, אתה בסדר, אתה לא צריך את הקצבה, מה אתה רוצה מאיתנו? ואני מזכיר את זה, ואני שואל אותך, מעיין, עד כמה קשה, גם במקרה הזה, וגם במקרים אחרים, להתמודד עם חברות שהן כל כך חזקות, יש שיגידו אפילו כוחניות, וגם לא חוששות לאיים בתביעה, גם תביעה אישית. אני רק רוצה מילה לפני באמת מילה קטנה, כי דיברת על הטוויטר שלי בפייסבוק. אני חושב שמה שאתם עושים בעניין הזה, זה מלאכת קודש, ולא בגלל שאתם פה, אבל אני אסביר מה חסר לכתבה הבאה שלך, ואני אענה לך. עד שאת, עם החשיפה המדהימה שעשית, על קשישה כזו או אחרת ויש כל יום, לא תבואי לאותו בית של מנכ״ל אותה חברת ביטוח, ותעמדי למטה, זה לא ישתנה. עד שאתה תצלמי את הבית שלו, ואת תצלמי אותו, ונראה שלא יענה לך, ויש 4-5 כאלה, אני רוצה לראות את הפרצוף שלהם בטלוויזיה, שאת מראה שאותה סקנה, שלצערי לא סבתא שלי, כי באתי אותה מזמן, אבל יכולה להיות אמא שלי ואבא שלי, שמחר בבוקר יבקשו עזרה מחברת הביטוח, ושילמו כל חודש בזמן, וכל חודש זה עולה עם האינדקס, ועולה עם כל התוספות, ושביקשו עזרה, לא עלינו, על אלצהיימר, על פרקינסון, על המחלה הנוראית הזאת, שדוב לאוטמן מת ממנה, ומבקשים את העזרה, זה לא מיידי. ועד שלא נשים את המנכלים האלה, זה לא יקרה, וזה לא מעניין אותי גם שלצורך העניין הם ישלמו את המחיר, כי הם אחראים. זה מתחיל מלמעלה. מנכ"ל חברת ביטוח בלי חמלה, לא יכול להיות חברת ביטוח. בוא ניתן רגע, שנייה, בוא ניתן רגע למעיין, בכל זאת היא חתומה על התחקיר הזה. ספרי לנו על ההתמודדות מול אותן חברות, מול הדוברים שלהם, מול היחצנים, וגם אפילו מול עורכי דין שלהם. כן, קודם כל חשוב להגיד ש... ההתמודדות הראשונית בכלל כשניגשנו לכתבה הזו, היא הייתה לשכנע את החוקרים שיסכימו להתראיין, כי הם אמרו, את אמנם לא יודעת, אבל האנשים האלה בחברות הביטוח ידעו בדיוק עם מי דיברנו, וידעו בדיוק עם מי את דיברת ועם מי שוחחת, והם יהרסו לנו את החיים, הם יהרסו לנו את החיים, והם יגיעו לילדים שלנו ולבעלים שלנו ולנשים שלנו, והם יהרסו לנו את החיים, ולנו לא יהיה כסף להביא הביתה. עד שבאמת הגענו לכמה אנשים אמיצים שאמרו, עם זה אנחנו לא יכולים להמשיך לישון היום בלילה. כי כשאנחנו חושבים על סבא שלי, על סבתא שלי, ובאמת לאורך כל אותה שיחה ואותם רעיונות שקיימנו, ישבתי, אני לא זוכרת את עצמי בהרבה רגעים כאלה, אבל ישבתי ברכב, בדיוק חזרתי מנווה אילן הביתה, אני זוכרת שהתקשרתי אל גידי, כשהגעתי מקובצת בתוך עצמי ואמרתי, אם היו עושים לסבא שלי פנצ'ר ברכב כדי לראות אם הוא מתכופף, אם היו מביאים כלבים מפחידים לסבתא שלי כדי לראות האם היא ניוולת ומתחילה לרוץ הביתה. זה, ואני מספרת לכם את זה, ובאמת, גידי יכול להעיד, אני מצומררת. ואז כשאתה פונה לחברות הביטוח ואומר להם, אז בהתחלה זה מתחיל בשיחה נחמדה עם חברת היחץ, הנה רני יכול הרבה פעמים להעיד, שבדרך כלל אנחנו מדברים עם היחצנים, מבקשים תגובה. אבל פתאום שהם מבינים על מה מדובר, זה כבר הופך להיות סיכול ממוקד. אנחנו יודעים מי את, אנחנו נגיע אלייך, זה לא יעזור שאנחנו לא נתבע רק את חברת החדשות, אנחנו נתבע אותך באופן אישי על מיליוני שקלים, ואת תצטרכי לעבוד כל החיים כדי לשלם לחברות הביטוח. ומאוד התרגשת, אני רואה. מאוד התרגשת, עובדה שהכתבה... ברור שהכתבה פורסמה, אבל לי... אבל רק אני רוצה לעשות עוד תיקון, גם כמו שאמרתי לך, מנכלים, גם על אותם מנכלים של חברות החקירה, להיות אצלהם בבית, לצלם אותם עם הילדים שלהם, זה לא יקרה יותר. אז אני רוצה לשאול... תבינו, אנשים רגישים בפן האישי. רני, זה יקרה. אז תבואי עוד פעם עם המצלמה, ותשלחי את זה לפייסבוק שלי, שזה 100,000 איש, זה מיליון איש, טוויטר 19.5, תאמיני לי, אני אעביר את זה הכי חזק, עם הכי הרבה נעצה על זה, ואת יודעת שאני לא עושה חשבון לאף אחד במדינה הזאת, נקודה. רגע, וכל הכבוד שאת עשית את זה, את צריכה לעשות את זה יום יום, שעה שעה, כי הייתה תקופה שדווקא תוכניות כמו שלכם נמנעו מלעשות את זה, אין לי מושג למה, עכשיו אתם קיבלתם עוז ועוצמה לעשות את הדבר, הדבר הזה שרק בשביל הדבר הזה צריכה להיות טלוויזיה חופשית בכל מדינה ובייחוד אצלנו, כי הציבור לא מבין את זה. הצעירים פה שיושבים, יש להם כבר ביטוחים, אני מאמין, הם לא מבינים, יורד להם כל חודש, אבל חס וחלילה יצטרכו, זה ויה דלרוזה להוכיח שבאמת יש לך בעיה. אז אני שואל אותך, רגע שנייה, ואני שואל אותך רני בהקשר לזה, אתה גם מייצג היום, וגם הצגת, היום אתה לא, אבל הצגת בעבר, הצגת בעבר חברת ביטוח מסוימת. ואני לא זוכר שאז אמרת, תקשיבו, אני לא... בוודאי שאתה זוכר, בגלל זה אני לא שם.
סליחה. לא, אבל שהצגת אותה, שנייה, שהצגת אותה, אתה לא אמרת, אני מוותר על הריטיינר. סליחה, סליחה. כי זה לא מכובד. אז בוא נקרא לילד בשמו, באותה חברה, ולא ניכנס לשם כי זה לא הוגן, לא מבחינתי, אבל מבחינתם. עזבת אותה בגלל זה? בוודאי, אותה חברה, עם אותו מנכ״ל שלשמחתי הרבה, הוא לא שם כבר, זה אדם היחידי במדינה שאני רואה אותו, אני לא אומר לו אפילו שלום, כולל בבית קברות עכשיו שהלך לעולמו ראש עיריית הרצליה, שבנה את העיר מחדש, הוא עמד על ידי בלוויה, אני לא אמרתי לו שלום, ואני אומר שלום גם לא יודע למי. כי כל הדרך שלנו הייתה להוכיח לו שהוא צריך לעשות את זה אחרת, והוא ראה שאיתנו זה לא ילך, אז הוא פיטר אותנו ולא קרה שום דבר. גדלנו בעוד 10% או 15% באותה שנה, לא קרה שום דבר, אבל אנחנו איתו לא עבדנו, למה? כי כל דבר שהוא אמר צריך להוריד מהתקשורת, אני אמרתי לו, אדוני, אי אפשר להוריד דבר כזה מהתקשורת, כי החוקרים שלך הגיעו וצילמו אישה אומללה, שזרקו לה ככה וככה, והיא עשתה את זה. אז הוא אמר לי, אבל בשביל זה מחזיקים אותך, אמרתי לו, בשביל זה בדיוק לא מחזיקים אותי. ואני... אנחנו לא נעשה את הדבר הזה, ואתה עד, ואני אבקש ממך, תגיד את זה לאנשים, שאני בחיים שלי, מאז שאתה עובד בתקשורת, אתה כבר עובד בלי עין רע, אתה אמנם נראה בן 14, אבל אתה עובד כבר יותר מ-15 שנה, ממש. אני לא ביקשתי ממך להוריד משהו מהטלוויזיה, אם אני לא הייתי משוכנע ב-100% שיש עוולה, וזה קרה... 4-5 פעמים בסך הכל על אנשים, ומתוכם 3 פעמים הבנת את זה, 2 אתה שידרת ואתה צדקת, כי חודש-חודשיים אחר כך התברר שאני טעיתי, כן, אבל יאמר, אתה יכול להגיד את זה גם בפרסיה, שבאים עם תחקיר, אני לא אומר להוריד מהטלוויזיה, אם אני רואה שהתחקיר גם נכון, אם אני רואה שהתחקיר לא נכון, אני אעשה הכל על מנת שזה לא יקרה, והיו הרבה פעמים שבאתי והוכחתי שזה לא היה נכון, אבל באותה תקופה שבאו, זה היה, אני כולה הייתי שם 3 חודשים, בוא לא נתבלבל תחת שרביטו, אז לקח 3 חודשים והוא ראה שהתשובות שהוא מקבל מאיתנו, זה לא תשובות שהוא היה רוצה לקבל, כי אני לא מלקק לאף אחד ולא אומר לו, בטח, בטח, אנחנו נוריד את זה, כי אני אומר את האמת, זה לא ירד, זה לא ירד. אנחנו יכולים לתת תגובה, אנחנו יכולים לסדר את התגובה, אבל זה לא ירד, כי זה אסור גם שירד, אני גם בתוך ליבי לא רוצה שזה ירד, יש גבול לכל דבר, אתה יודע, אנחנו גם אזרחים במדינת ישראל. אבל אתה עדיין, ואני רוצה לחזור לקיץ 2011, המחאה החברתית, שהמחאה התמקדה הרבה באופן אישי בטייקונים עצמם, כולל נוחי דנקנר, שזה כבר ידוע שהיה לקוח שלך, ואתה אז אמרת על אותם אנשים שאנחנו יודעים בדיעבד שחלקם עברו עבירות פליליות, חלקם לקחו כסף מהציבור ולא החזירו, שאומנם זה לא, שנייה, אומנם זה לא לעונות קשישים, אבל זה דבר שהוא פחות חמור, ואותם אתה לא אספת, ואותם אתה לא אמרת לי, בוא שים לנוחי דנקנר כשם קוד מצלמה בבית שלו בהרצליה פיתוח שבנה על חשבון החוסים, זה לא עושה. קודם כל סמת, כן, אבל ולא ביקשתי להוריד אותה. סליחה, זה אחד. שתיים, אני רוצה לומר... כששרון אני... שפורר אמרה, אז היית פחות נחמד. קודם כל, אני רוצה משהו לומר באוגנות. אני אמרתי את זה כבר כמה פעמים, לא היום ולא אתמול, אלא לפני כבר 3 ו-4 שנים ו-2. אני, כל אחד בחיים שלו, יש לו תובנות ויש לו למידת לקח. כשאני הסתכלתי על התופעה שקרתה, חשבתי שהציבור צודק. ויגידו לך אנשי המהפכה, שבמהלך כל התקופה של המהפכה הזאת, הם באו אליי למשרד, לשיחות ב-off the record, והצדקתי אותם all over the way, אוקיי? אחרי זה, אני גם יצאתי ואמרתי, הטייקונים טעו, אני טעיתי, ומותר לבן אדם להגיד שהוא טעה, ומאז זה כבר 6 שנים, אנחנו מבצעים את הדברים הכי נכונים והכי אמיתיים, בואו נסתכל על סלקום למשל, באה חברה שהייתה בשיא ההתנהגות הלא בסדר כלפי ציבור, מבחינת הציבור, ועשתה שינוי מטורף, הביאה את סלקום טבעי ב1.5 שקל לצורך העניין, מול 700 שקל, ונותנת אפשרות לכל אזרח לראות טלוויזיה, באמת במחיר, מחיר הכי, אתה יודע, זה בקושי בקופי, בקופי אתה קונה כבר את ה, לצורך העניין, את ה, בכמה ימים אתה קונה סנדוויץ' וזה, זה המחיר, כולל אינטרנט, כולל הכל. תראה מה קרה בשופרסל עם המותג הפרטי. זאת אומרת, כל חברה שאני גאה שהייתי בימים הטובים שלה, בימים הרעים שלה, ושוב בימים הטובים שלה, והיום כל החברות שאנחנו מטפלים, הם באמת הולכים לטובת האזרח, גם במחיר, גם בשירות, וגם בדברים אחרים. ואני לא מתבייש לומר שאני באותה תקופה הסתכלתי על זה טיפה אחרת,
החברים הצעירים של אז, והיום הם כבר קצת התבגרו, וחלקם חברי כנסת, כמו איציק שמולי, שאני אחד המעריצים הגדולים שלו, גם באינטרנט, גם בפייסבוק, וגם בכל מקום, וגם הכוכבת הגדולה של מפלגת העבודה, סליחה, שהייתה מספר שתיים במהפכה. סתיו. סתיו שפיר, אני עד היום חושב שהיא מדהימה, והדבר היחידי שהצטערתי, שהגברת הראשונה של המהפכה, לא זכתה להיות חברת כנסת, לא זכתה להיות מובילה במפלגה, ובסוף היום היא עבדה, וזה דבר שעצוב לי באופן אישי. אני פעמיים הזמנתי אותה אליי למשרד, אני דיברתי איתה, היה מאוד חשוב לי שהיא תלך לכנסת, והיא לא עשתה את זה, ואם אתם שואלים אותי מה עצוב לי מהדבר הזה, שהיא נאבדה ושכחו אותה, ולצורך העניין היא כאילו כבר לא קיימת, אבל היא האישה שעשתה את ההיסטוריה במדינת ישראל, שכל אזרח חייב, אבל פה יקבלו פרס ישראל שהיא תגיע ל-120, היא תבוא תסלח לי עם הקטטר ויתנו לה. היא הייתה צריכה לקבל פרס מהנשיא, היא הייתה צריכה לקבל פרס אחר, פרס מיוחד, ולא ראיתי שמקבל את הפרסים האלה, כי אנחנו יודעים להעניק פרסים, לא יודע באיזה גיל, אבל דווקא לה מגיע פרס, מגיע לה את ההוקרה, ואני לא יודע דרך אגב מה היא עושה היום, ואני לא בטוח שהיא ברווחה כלכלית. אז אני אומר לך, וזה נורא עצוב לי, כי מגיע לה, מגיע לה מכל האזרחים, כולל ממני, הצדעה, ואני עושה את זה הרבה מאוד, רק שיש משהו עליה בעיתון או באינטרנט, אני ישר מעלה את זה. כי אני חושב שהיא עשה היסטוריה, והיא גם לי פקחה את העיניים, ואתה יודע, עם כל הכבוד, דבר אחד קרה, כן, וזה אני שמח שעצרתי את זה במו ידי, שלקראת סוף המהפכה התחילה האלימות, והאלימות הזאת, אני עצרתי אותה בידיים שלי, ובאותו רגע זה נגמר, אבל זה נגמר שכולנו למדנו לקח. Okay. ואת הלקח הזה, אני מאוד מקווה שאף אחד במדינת ישראל לא יעשה שוב, אוקיי? הבעיה כנגד של, האזרח. הבעיה של דפני שעליה דיברת, זה בדיוק האלימות, כי היום זה מה שזוכרים לה. היום כשתשאל את אמא שלי, מה את זוכרת מדפני ליף? היא תגיד את זה שהיא הרביצה לשוטרים. אז תתני לי לדבר עם אמא שלך, ואני אסביר לה שהאישה הזאת היא באמת אישה צדקת, שעשתה היסטוריה במדינת ישראל, ואסור לצורך העניין לזכור לה את הדבר הזה, שהוא היה לא בסדר, אבל אסור היה לזכור לה. רגע, אני רוצה, יש פה שאלה מסטודנט מצטיין, שגם קיבל ציון, אם אתה עדיין קיבלת גם ציון מאוד גבוה, אז בבקשה. רגע. רגע, מאה ויקץ אליך. אני מאוד מסכים לגבי חברות הביטוח, ברור שאני לא עוזר, רק רני, משהו שמאוד הפריע לי, כל כך השתתפת בעניין שלך לבוא ואני לגמרי איתך, אבל לפני כמה זמן עם הטיסת חרדים באלל, זה היה אחרת לגמרי, זאת אומרת... מה היה אחרת? בוא תסביר לי. שם לא ראיתי שהיה, הלכו לצלם את מנכ״ל אלל אחרי שהעלילו עלילות על אוכלוסייה שהיא... סליחה, אתה פעם שמעת, דקה, פעם שמעת... מישהו מחברת אלעל, החברה הלאומית של מדינת ישראל, שאשים מישהו במה שקרה בטיסה הזאת? אם כן, בוא בבקשה, תפתח את הגוגל ותראה לי. לא, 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 ההערה שלך לא מקובלת עליי. סליחה, האמת, ולך איתה. תמצא עכשיו בגוגל, בוא נעשה הפסקה שתי דקות לפרסומות, ואתה תמצא בגוגל ותראה לי מישהו בחברת אלעל שהאשים מישהו בפרשה הזאת, כי לא תמצא. אני לא בא להתווכח. לא, לא, זה לא עולה להתווכח. יש אמת ויש שקר ויש פייק ניוז. האמת היא שאף אחד בחברת אלעל, אבל אף אחד בחברת אלעל, לא האשים אף אחד, לא אותך, לא אותי ולא את אמא שלי. נקודה. אז מפה נתחיל את הוויכוח בינינו. וכל שאלה אני בשמחה אענה עליה ואקבל אותה באהבה. אבל רק אמת, איפה שיש פייק ניוז, לא תמצא אותי, וזה לא משנה אם הפייק ניוז הוא על נתניהו או על גנץ. אם על גנץ היה פייק ניוז, תקרא היום באינטרנט, אני לטובתו. אם הפייק ניוז על נתניהו, אני לטובתו. אין פייק ניוז יותר, נמאס. כן, רגע, בבקשה. לא, רגע, אתה יכול, אני לא רוצה לסתום לך את הפה חס וחלילה. אם יש חוד שאלה... סליחה, סליחה, אני האחרון שיסתום למישהו במדינה הזאת את הפה, אבל רק אמת. אוקיי, עכשיו, רק אמת. בסופו של דבר אתה מנהל את היחסי ציבור של אלעל, ויצא פה זרם מאוד חזק על הציבור החרדי, על זה שהוא היה אשם בטיסה. עכשיו, אני לא נכנס לעובדות מאלעל, לא אלעל, כי בסופו של דבר הייתה דיילת שידעה יפה מאוד לבוא ולהתראיין לערוצי החדשות ולהגיד שהרביצו לה ודחפו אותה וקיללו אותה. אני לא נכנס עכשיו, אתה גם עושה פייק ניוז, כי זה לא קרה. אז אני רוצה להסביר לך, דקה, בוא נעשה רגע סדר. לא, אתה, לא, לא, לא. רגע, שנייה, שנייה, רני, רק דקה. לא, יושבים אנשים ומקשיבים, והם חייבים לשמוע את האמת. אף דיילת מחברת התעופה הלאומית אל על,
לא התראינה לאף כלי תקשורת. יכול להיות שמי מהנושאים הקליט בעילום שם בלי הפרצוף שלה, זה כבר לא קשור לחברת אל על. אני נורא מבקש לדייק בזה, כי מדובר בבני אדם. עכשיו לגופו של עניין, חברת אל על לקחה אחריות, פרסמה הודעה, היא פיצתה את כל הנושאים, ללא הבדל גזע ומין, או בכלל לא משנה לנו מי על הטיסה. התנצלנו מעומקי ליבנו, אני לא חושב שיש הרבה חברות במדינת ישראל שהיו עושות את זה, אף אחת כמעט לא. החברה התייצבה, ביקשה סליחה, והמשכנו הלאה. אוקיי. אבל נורא מבקש, באמת, הפייק ניוז חייב לצאת מהלקסיקון, ואתם אנשים הצעירים, אתם הדור הבא של מדינת ישראל, אתם חייבים למנוע פייק ניוז, שיימינג בכל דרך אפשרית. כן, בבקשה. אני אציג את עצמי, קוראים לי בן, אני סטודנט לשנה ראשונה. רציתי לשאול את אותך רני, רציתי לשאול על הפרשה של יאל גולן, פרשה שהסירה את המדינה לפני כמה שנים. שזה היה נראה כאילו שיאל גולן הוא נמצא פה וכולם מתחתיו ואף שום דבר לא יכול לגעת בו. רציתי לשאול איך זה קרה, מה היה מאחורי הקלעים, איך הייתה התמודדות שלך בתור דובר ואיש יחסי ציבור של יאל גולן? איך הייתה התמודדות מול התקשורת, איך הייתה מאחורי הקלעים? כשאני ראיתי אותך בראיונות, ראיתי הרבה התלהמויות והרבה תשוקה בדיבור שלך. תראה, אני אקח את זה בשתי ורסיות. ורסיה אחת, הפן האישי היה מאוד קשה, כי יש לך 170 לקוחות, חלקם הגדול, אני מדבר איתך על שלושה ימים הראשונים של הפרשה הזאת, כעסו, רתחו ורצו ללכת, אוקיי? ואני אמרתי, רבותיי... רצו ללכת למה? כי אתה יודע, לא מתאים להם שרני רב, שהוא גם הדובר שלהם, פתאום יהיה דובר של איזה סוטה מין, אני לא יודע מה, שלצורך העניין אני ידעתי שהוא לא עשה שום דבר. אמרתי ללקוחות, רבותיי, אנחנו מייצגים לקוח עד היום שיוכח שמשהו לא בסדר איתו. כל עוד משהו בסדר איתו, אנחנו איתו, מחר זה אתם, מחר מישהו יבוא אליכם ויעליל עליכם עלילה. אם אני אהיה משוכנע שאתם... חפים מפשע, אנחנו נייצג אתכם. לימים אותם אנשים האלה, דרך אגב, שלחו פרחים, שלחו שוקולד עם פתק קטן, שמאוד מודים שהסברנו, הם חיכו וראו שאנחנו צדקנו. אז זה בפן האחד, כי זה לא נעים לך פתאום שדווקא מתוך הבית אתה מקבל הרבה רגרסיות מאוד שליליות בעניין הזה, אבל זה עבר. שתיים, תראה, הבן אדם הזה... שהוא נכנס לפרשה הזאת, הוא היה האדם הכי חשוב, הכי נערץ, הכי אהוב, ולא סתם אמרתי הזמר הלאומי. כי באמת כולם אהבו אותו. גם, ואני לא נכנס כרגע לנושא של עדות, אבל זה אין מה לעשות, זה חלק מהרקמה האנושית של מדינת ישראל. הוא היה חוצה, אוקיי? חוצה כביש ישראל, מה שנקרא, מכל כיוון. אתה אומר שהאשימו אותו גם בגלל שהוא בן... לא, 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 אתה לא הקשבת. אל תנסה להוציא כותרת כרגע, כי אני עונה לסטודנט. בסדר, אבל אתה לא כרגע בתפקיד, אתה בתפקיד המורה, המרצה, המנהל. בקיצור, מה שאני אנסה להסביר לך, שאני ידעתי על הדקה הראשונה, ואני לא אשכח את זה בחיים, כי לקחתי את אשתי, שהיא רוקחת אחראית במקצועה, היא מנכ״ל רעב תקשורת כבר 20, ואנחנו 29 שנה חברה גדולה במדינה, אז היא 26 שנים המנכ״לית, והיא מנכ״לית לא בזכות זה שהיא אשתי, אלא היא מנכ״לית כי היא עוברת אותי בהרבה הרבה ספרות, א', כי היא אישה, וב', אנשים לפי רני רב הן תמיד יותר מוצלחות, אין מה לעשות, אני בא מבית של אמא קרייריסטית, שעשתה את המכללה לביטחון לאומי של צה"ל, שעוד לא היה אף אישה, היא הייתה רמ"ח הנח"ל, שעד היום אין אף אישה בתפקיד כזה, והיא הייתה בוועד העובדים של משרד הביטחון. ובקטע הזה הילה הלכה איתי, כי היה נורא חשוב לי את האינסטינקט הנשי לשמוע. ואז לקחתי אותו לצד, ואמרתי לו, עכשיו תשבע על הילדים שלך, והוצאתי את הספר, יש לי תמיד ספר אצלי, על האותיות של הילדים, והוא נשבע, ולפני שהוא נשבע הוא רצה להגיד עוד איזה משהו, כי שהוא יצא הכי אמת בעולם, ואז האמנתי שהוא מספר לי את האמת, אבל באמת. ועובדה, שאחרי שלושה ימים, משטרת ישראל הבינה שארבע המתלוננות פשוט המציאו סיפור, אמיתי, זאת אומרת, פייק ניוז זו עוד מילה קטנה לידם. עכשיו, רק בגלל שאני הבנתי מאיפה הבנות האלה מגיעות בארץ, אני החלטתי, החלטה שלי, להמליץ לאייל, לא להגיש תביעה כנגד הבנות האלה שהרסו לו חיים. עכשיו, הוא לא הכיר אותם בחיים שלו, הוא לא ידע מי הם, זה לא שם, אוקיי? עכשיו, לסיטואציה. הסיטואציה הזאת היא, בגלל שאתה אדם כל כך מפורסם, זה ירדוף אחר כל החיים שלך. אין מה לעשות, אני רק שמח שאחרי חודש הוא כבר חזר להיות הזמר הכי מושמע ברדיו, הוא קיבל כבר את זמר השנה באותה שנה, ומאז כל הזמן או זמר השנה או זמר העשור.
הרגע הכי מאושר בחיי, בתחום של אייל גולן, כן? יש לי עוד הרבה רגעים מאושרים בחיים, היה הפרויקט המדהים של ידיעות אחרונות לכבוד 70 שנה למדינת ישראל, והם עשו מחקר על, על, על חשבונם, ללא, אני פתחתי את זה, הייתי בהלם, שעם ישראל בחר מי הוא זמר ה-70, ובמקום הראשון, במקום הראשון, היה אייל גולן, במקום השני, אריק איינשטיין, ובמקום השלישי שלמה ארצי. עכשיו אני חולה על אריק איינשטיין. אם מישהו פעם תבוא אליי למשרד, תראו על הדלת שלי בכניסה, יש תמונה של אריק איינשטיין. אני אוהב את שלמה ארצי, אבל אייל גולן היה במקום הראשון, ושמחתי שזה קרה, כי הבנתי שהצלחנו. הצלחנו להסביר מה היה. עכשיו, אין מה לעשות. תמיד יקומו כמה אנשים, יעשו את הצעקות, אי אפשר, אנחנו מדינה דמוקרטית, זה חלק מההווי הדמוקרטי, ואני גאה שאנחנו חיים במדינה דמוקרטית, שכל אחד יכול לעשות את הדבר הזה, כי יש מדינות בעולם שאי אפשר לעשות את זה. אבל זה הסיפור, אני מאוד שמח שבאמת אולם מנורה מפוצץ, אי אפשר להכניס סיכה, הוא האומן הכי נמכר בישראל. אני רק רוצה לומר לך ככה, א', אני מאוד מחבב את עומר אדם, הוא איש מקסים, אבל אם תעשה בדיקה אמיתית, תראה שההופעות של אייל הם כפול 8 מההופעות, עומר אדם עושה הופעה אחת ענקית גדולה, ועושים על זה הייפ, כי התקשורת מאוד אוהבת את זה, וזה על הכיפק, 100%, אין לי מילה להגיד, בחור צעיר, מקסים, סבבה. אבל צריך לקחת ולהסתכל מול זמר, שהוא הרבה מאוד שנים, והוא כל יום מחדש את עצמו, הוא עכשיו מסיים להקליט את התקליט הנוסף שלו, וכל שיר יוצא, והוא ישר ביוטיוב במיליונים של השמעות. אז אני חושב שזה מדהים, ובלי לפגוע חלילה ביוצרים הצעירים, בעומר אדם, בכל האנשים המקסימים שעושים מוזיקה לתפארת מדינת ישראל, בחיים לא תשמע ממני מילה רעה, אני רק אהיה מאושר שיבואו עוד ועוד, ולהגיד תודה שיש את התוכניות ריאליטי, כמו הכוכב הבא, לאירוויזיון, או כמו הפקטורי, שבאמת מנפקים לנו, ומנפיקים לנו כל שנה, עוד 30 חבר'ה מדהימים צעירים, ואנחנו יכולים לבחור איזה, את מי אנחנו רוצים, וזה מדהים מה שקרה פה. לאבי מדגדג להעיר על זה. לא, אני אגיד את זה בעדינות ובנימוס. לא תגיד בעדינות, אנחנו לא אומרים בעדינות. אני קצת מפקפק באופוריה, או בראייה האופטימית שלך, של הנהלת החברות. אתה גם מייצג 170 חברות, אז בוא, תמיד אדם באיזשהו מקום אחרי הכל גם מייצג מישהו. אני לא מאמין בטוב ליבם של החברות, של רובם. הם יושבים בחדרים, והייתי בדירקטוריון לפחות של כמה, והם יושבים בתוך החדרים וחושבים לא איך לעשות לנו טוב. לא איך לעשות לנו טוב. והסופרסל לא עשו מותג פרטי כדי לעשות לכם זול, שטויות והבלים, כי המותג הפרטי כמעט לא יותר זול, כי מוצר שעולה לייצר שמפו עולה 2.5 שקל, ומי שירצה לעשות לכם טוב ימכור אותו ב5, לא ב10 שקלים במקום ב12. לייצר בקבוק שמפו עולה 2.5 שקל, 60 אגורות הבקבוק, 30 אגורות הפקק וחצי שקל המלח, המים והתמציות. תביד והובלה וייצור ואתם ב2.5 שקל. רבותיי, לא מאמין בטוב הלב שסלקום שלקחה לנו 700-800 שקל רק עד שהם לא היה להם ברירה. לא מאמין בזה. כוח שלך, רני. רגע, הם האבולוציה, הכוח שלנו, ואני יכול להגיד את זה, אני יכול להסתכל בפנים. כן, 20 זכיינים איבדו את כספם, לא 20, רבותיי, 30 שנה, אני 30 שנה בעולם עסקים, רני. כפר השעשועים, רבותיי, אני הייתי ילד, כילד יתום בפנימיה, שיחקנו כדורגל בסמרטוטים. היום המאושר בחיי היה שיצאתי ב10 שקלים כדורגל. רבותיי, להכניס מכשירי כתיבה לתוך חנות צעצועים לפני 30 שנה, המנכ״ל של דפון אמר לי, אתה תפשוט רגל, והוא פשט רגל, אני יושב פה. אמרנו שעשיתי היסטוריה. שנייה, דקה. רבותיי, אתם יודעים מה ההבדל, אתם יודעים, אני אספר לכם משהו קטן, אתם יודעים מה ההבדל, כשאימא שלי הייתה קונה לי ב-500 שקל ספרי לימוד, ונותנים לה 12 עפרונות ב10 שקלים, זה חשוב שתשמע, כשאימא שלי הייתה קונה 500 שקל ספרי לימוד, אולי השנה אני אלמד, ונתנו לה ב12 עפרונות, ביקשו 10 שקלים, היה נשמע לה נורמלי. בחנות צעצועים, 12 עפרונות יותר משלושה שקלים, אתה גנב. קופיקס זה לא עסק? רגע, אתם מדברים קופיקס, רגע. הכל בדולר, רבותיי, מיליון, אני גומר, מיליון ישראלים היו באמריקה, ראו את הכל בדולר, עמדו בדלת ואמרו לאישה שלהם, מי שיעשה את זה בארץ ישחק אותה. שתי רשתות דולר קמו בארץ, אתם יודעים מי הקים אותם? אני. אתם יודעים עם כמה שלישית? לא. ולא בגלל שאשתי אמרה לי נשחק אותה.
בגלל שהיו פה מיליון עולים חדשים מרוסיה בשנות ה-90. אז אתה יכול עכשיו לספור את הזכיינים שלא הצליחו את אבל אני, אתם יודעים, אתם קונים לק של שיק, נכון? 10 שקלים. עד שאני באתי עם לק ב5 שקלים, אף אחד לא מכר לק בפחות מ40 שקל, אתם יודעים את זה? על מה אתם מדברים רבותיי? שמפו פינוק היה השמפו הכי זול במדינת ישראל בשנת 95, נמכר ב-14 שקלים. יצאנו עם שמפו ב5 שקלים. אוקיי. אז רגע, אני רגע, אומר רגע, לכם, זה, למכור בזול, אתה... לחשוב על הצרכן זה אופי, זה אופי. ואני אומר לכם, כשרמי לוי חוזר על הסיסמה, לעשות טוב, לעשות אוקיי. טוב, חשבתי שזה סיסמה. אני נמצא היום לידו, ככה הוא חושב בחדר הסגור. אבי, כמה... ככה הוא חושב בחדר הסגור. כמה תוכן שיווקי בפאנל אחד. אבל רגע, אני רוצה לפתוח את זה לשאלות, כי בכל זאת יש פה סטודנטים מוכשרים שרוצים להישמע גם. הבנו, קופיקס מהפכה. כן, שאלות. אני רוצה לשאול את רני, בתור שמי אורון. מאיפה? לא, לא. שמי אורון, יש לי שאלה אחרני בתור איש יחסי הציבור של אייל גולן. מאיפה אתה קודם? מחדרה. אני אומר לך משהו, בכל עניין מירי רגב. רגע. אם אומר לי משהו, א', הייתי בחדרה בדיוק לפני 10 ימים, אכלתי צהריים, יש שם מסעדה של סמי בכיכר של הבשר הכי טעים, היה פצצה, הייתי גם בבית הקברות לא עלינו, בית הקברות של חדרה הישן, ליוויתי אימא בת 103 שהגיעה מלימה פרו להיקבר בישראל לאחר שנה שנחה בפרו, הבן שלה הביא אותה לארץ, אל תראו אותי ככה, אין עיר במדינה הזאת. אתה מכיר את חדרה, אני הוכחת את הנקודה. מבית הקברות הצמי וסוסו, או סמי הגדול. אין עיר במדינה הזאת שאני לא מבקר בה, לפחות פעם בשנה, מירוחם ועד שדרות, ומקרית שמונה ועד אילת. אז אל תגיד לי אם אני מכיר, מכיר, ואני יכול לצרטט לך את העיר אם אתה רוצה. כולל איזה הערות ראש העיר קיבל ממני בכל עיר שאני מגיע, מה קרה? כן, בבקשה. בכל נושא הפרס שהוא קיבל בכנסת, אז אתה בתור איש יחסי הציבור, שאנחנו למדנו, שאתה בתור דובר צריך להשאיר את הלקוח שלך בסדר היום, בעיקר על תגובות חיוביות. עכשיו, מה שהיה בכנסת באותו זמן, עם כל אלה שהתלעמו עליו, איך לא, כאילו, צפית את העליהום הזה מראש, וכאילו, איך אמרת לו מה לעשות? קודם כל צפיתי. למה אתה אומר שלא צפיתי? לא, אז... אתה שואל שאלה, נתת את התשובה, אתה כמו אשתי. היא שואלת, היא גם ענתה. אמרתי לה, ללי, רגע, שאל, תני לענות, לפני שאת גוזרת גזר הדין. אז בוא נספר לך את הסיפור, תראה. ככה, ברגע שהייתה החלטה של אייל גולן, לא שלי, של אייל גולן, לקבל את הפרס, מאותו הרגע זו החלטה. ואף אחד במדינת ישראל לא יחשוב ולא יעז לחשוב שמישהו ייבעל מצעקות של 6 נשים שישבו באולם ולא יקבל את הפרס. 1, 2. ברגע... היה קצת יותר משש נשים. היה בדיוק, זה מה שאתה קרה, ואז אני אסביר לך מה קרה. אני יצאתי מהאולם בכנסת, פתאום ראיתי את הכותרות, אני צלצלתי לכל עורך, ואמרתי, חבר'ה, פייק ניוז לא אצלנו. היו 6 נשים, הנה התמונות. עכשיו תתמודדו עם הכתב שהעביר את מה שהציבור רצה לשמוע, ורק חלק קטן מהציבור, והכותרות האלה תוקנו מיד, כי במשנה הופיע שזה 6 מתלעמות, שצרחו שמה, ואף אחד לא הבין על מה צרחו. ואני אמרתי, זכותכם לצרוח, תעמדו ותצרחו, אבל זה 6. 400 איש קמו על הרגליים וצעקו אייל אייל, זה הספיק. אז נכון, נכון, יצא בציבור, שהיה רעש גדול סביב הפרס, אבל אסור לשכוח, אייל גולן קיבל את הפרס בכנסת ישראל, באודיטוריום הרשמי של המדינה, זה לא רלוונטי, בכנסת תחת דגל ישראל, אייל גולן קיבל את הפרס על זמר ישראלי, שאין חולק שאת הפרס מגיע לו, נקודה, כי הוא הזמר הכי נשמע, הוא הזמר הכי יוצר, הוא הזמר הכי אהוב, עכשיו, אתה יכול לקחת את זה לאן שאתה רוצה, אבל בסוף היום, התעודה של הפרס מכנסת ישראל נמצאת אצלו באלבום. מפה, קח את זה לאן שאתה רוצה, זה לגיטימי, אוקיי. אבל אני רוצה להסביר לא, לך, מחר בבוקר, אין פה עניין של אסטרטגיה, יש כאן עניין של אני באלף שלך, והכבוד שאתה רוכש לעצמך, ולא יעלה על הדעת שמישהו במדינה הזאת יעז למנוע מאדם לקבל את בכבוד וביושרה,
את הפרס. כי הפרס הוא לא קיבל על זה, נגיד, שהוא אדם מדהים או מקסים או חתיך. הוא קיבל את הפרס אך ורק בגלל שבמשך עשרות שנים הוא גורם לחלק ענק מעם ישראל, לפחות 90% מהציבור, כיף לקום בבוקר ולשמוע את המוזיקה שלו. על זה הוא קיבל את הפרס. אם היית אומר לי משהו אחר, אבל בגלל שהוא קיבל את הפרס, ביושרה, על המוזיקה שלו, על הקול שלו, על מישהו במוזיקה, נקודה. אם זה היה גם, אתה יודע, על החתיך, המדהים, האיש המקסים, האיש המתנדב, אנחנו לא שם בתוך הפרס. הפרס הוא על מוזיקה. ולכן אסור היה לוותר. ואני מציע לך, כאדם צעיר, שרק מתחיל את דרכו, או כבר בתוך דרכו, אף פעם אל תפחד מאף אחד, אם אתה חושב שאתה בסדר, אם אתה חושב שאתה לא בסדר, תבוא ותתנצל. הוא התנצל 4 פעמים, ב4 תוכניות טלוויזיה, על 95% דברים שהוא לא עשה, אבל הוא לקח אחריות מיניסטריאלית, כי הוא אייל גולן, והוא היה צריך לקחת את האחריות הזאת, והוא עשה את זה על פני האומה, גם אצל דנה וייס, גם אצל גיא פינס, וגם בעוד תוכנית טלוויזיה יוקרתית, הוא אמר את זה, ומאותו רגע זה הסתיים, חברים, ואני מאוד שמח שהוא קיבל את הפרס, כי זה פרס על המוזיקה שלו, והמוזיקה שלו מנצחת, רק עכשיו הוא קיבל פרס על הזמר הכי נשמע בכל תחנות הרדיו. זאת אומרת שהפרס הוא ביושר. ברגע שחברתי הקרובה בעולם, שלצערי הרב איננה איתנו הרבה מאוד שנים, בגלל אדם מתואב שיושב בכלא, כי אם היה תלוי בי, הוא לא היה חי היום, היא אמרה, הרווחת את זה ביושר. ואם הרווחת את הפרס ביושר, תקבל אותו. ואם הוא לא היה מקבל אותו, זה היה בחייה לדורות. אוקיי, עוד שאלה נוספת מישהו מהקהל? אנחנו מתקרבים כבר לסוף המושב? כן. מאוד מודה לך על התשובה הקודמת, אבל אני לא כל כך מרגיש שקיבלתי תשובה על השאלה שלי. אז בוא תפתח אותה. אני אנסה לחדד, אני רוצה לשאול... לא, אני רוצה לשאול... למה לא? אתה חייב במתן העדות, העד צריך לתת את עדותו? הנה, מאחורי הפודיום. ואז הטלוויזיה מצלמת? רציתי לשאול שברגע ש... אני בטוח שלא גילית על זה כמונו בתקשורת. ברגע ששמעת שיש איזושהי פרשה ליאל גולן שהולכת להסיר את המדינה ואיך. מה הדבר הראשון שעמד מול עיניך, כאילו, מה הדבר הראשון שרצית להגיב עליו, איך הגבת את זה? ראשית, זה אני ואתה, אתה ואני, שמענו את זה כמעט באותם זמנים, ואני אסביר מה קרה. אני לא אשכח את זה בחיים, הייתי בפגישת עבודה, באחד המתחמים בהייטק בתל אביב, ושם יש כזה מרפסת שהעובדים יוצאים לעשן, עכשיו אני אלרגי לעישון, אז יצאתי דקה לדרינק או משהו כזה שם, ואז צלצל סודרי. סודרי, העורך הראשי של מהדורת החדשות של 2, הוא כפוף לאבי וייס מתחת, זאת אומרת, אבי וייס מנכ״ל, סודרי הוא ראש המהדורה, הוא גם סמנכ״ל החברה. אמר לי, תשמע, אתה יושב? אמרתי, לא, אני עומד. הוא אומר לי, לא, תשב. אמרתי, לא, זה בסדר. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, ככה וככה וככה. אמרתי לו, תקשיב, זה נראה זוי. הוא אומר לי, רני, זאת הידיעה שאנחנו הולכים לפרסם. אמרתי לו, תקשיב, תמתין רגע, תן לי לבדוק. אף אחד לא דיבר איתי על זה, אני לא יודע על מה אתה מדבר. צלצלתי. אף אחד לא יודע על מה אנחנו מדברים. לא ידענו. והידיעה שודרה, אוקיי? ונתנו תגובה, שאני, אל תפסו אותי למילה, כי זה 6 שנים, אני לא זוכר, אבל נתנו תגובה. סליחה שאנחנו לא יודעים, לא מודעים, לא, אין לי מושג. ואז זה התחיל להתפרסם, משהו כמו 2-3 או 4 ימים, הוא לא הוזמן לחקירה, כלום. שום דבר. ואני אמרתי, לא יודע, מעניין מה קורה פה. אתה יודע, אני מאמין בסודרי, ביושרה שלו, שהוא לא יפרסם משהו שאין לו אסמכתה מלאה. זה לא יקרה. קודם מאוד ישר, אני עובד איתו שנים. למרות שהוא די צעיר, אבל זה יוצא שנים, בסוף היום עובדים שנים, אני יודע, 16 שנה. אז אמרתי, אין מצב שאין לו איזה משהו, כי אחרת הוא לא היה עושה דבר כזה. כי אני גם יודע שבתוך ליבו, הוא גם אוהב את אייל גולן כזמר, זאת אומרת, אבל אתה יודע, סודרי יכול לאהוב אותך עד הבוקר, אבל אתה יודע, זה תקשורת ואין מה לעשות, זה לא כרגע, זה לא תוכנית כבקשתך או קולה של אמא, זה מדורת חדשות של 2, מדינת ישראל. אמר לי, רני, זה יפורסם. אמרתי, סבבה, אין לי, אני לא יכול למנוע דבר כזה, כי האמנתי שגם הוא קיבל את זה מהמשטרה, או אני לא יודע מאיפה. ובאמת, אחרי 4 ימים, הגיעה החקירה, הדבר הראשון, אני חייב להגיד את האמת, שנשמתי לרווחה, אוקיי, כי אני באותו לילה כבר הייתי אצלו בבית, באותו לילה הבנתי והאמנתי שהוא לא אשם. אני דבר אחד רציתי להיות בטוח, שגם המשטרה מבינה את זה, ובאמת אחרי 24 שעות הם הבינו את העניין, שלחו אותו למלון, הם לא עצרו אותו,
כי הם הבינו ישר. תבין, המתלוננות האלה המציאו סיפור. זה כמו שאני אספר סיפור עליך, ואני אספר על, כאילו, נגיד, okay. נגיד, כל מיני דברים עליך, ושום דבר לא נכון, כולל, נגיד, שיש לך פה קעקוע ואין לך, או פה יש לך עכשיו עם חולצה לבנה, ונגיד, אתה עם לבנה, ואני אגיד שהיית עם שחורה. Whatever. עכשיו, בשביל זה יש חוקרים במשטרה. הם, okay. אתה יודע, מזהים דברים כאלה. וזה מה שקרה, כאילו, אתה יודע, אני... בוודאי, כי ברגע שהמשטרה, תראה, איפה עוד קרה במדינת ישראל, רגע, עוד מילה אחרונה, מאיפה עוד קרה במדינת ישראל, מאז קום המדינה, שבאה פרקליטות המדינה, משטרת ישראל, ביחד, סוגרת תיק בשלושה חודשים, רק תראה לי, בוא, גוגל פה, לבחור ששאל אותי על אלעל, יש מחשב, כנס, או אצלך בטלפון עכשיו אפשר להיכנס, כנס ותמצא, מאיפה עוד קרה, שבשלושה חודשים סגרו תיק, לסלב VIP או עמך ישראל, תראה לי את האחד הזה, לא תמצא, okay. כי זה מקרה חריג, שגם הם נדהמו, והיו בהלם מהסיטואציה, שמתייצות ארבע נשים, שפשוט שיקרו, רימו, והמציאו סיפור על בן אדם, שלא ראה אותם בחיים, הרי אייל אמר לי, רני, אני לא ראיתי, לא שמעתי, okay. לא יודע על מה מדובר, okay. כך היה. אוקיי, okay. אוקיי, okay. אז... אנחנו תכף נסיים, ואני רוצה בכל זאת לתת דווקא מילת סיכום לכתבת המצטיינת שיושבת לידי. אבל דקה לפני שתיתן, יש באולם הזה כל כך הרבה נשים, לא שמענו אחת עם שאלה, זו שהיינו משעממים. ומה איתנו, למה נסבול? בואו איזה כמה גברות, אם אפשר כמה שאלות, אנחנו נורא נשמח, ידידי פה קצת נרדם, צריך להעיר אותו. והכתבת, ברוך השם, תסתדר. רני, תתחיל גם להנחות את האירוע. לא, לא להנחות, אבל זה כאילו, אתם יודעים, נשים דעתניות. אז יש לנו ממש זמן, נכון? לעוד... יש זמן, אוקיי, אז עוד שאלות? בנות. לכם לדגל, שאלה, שתיים, משהו. אייל גולן קורא לכם, כמו ש... כשם סדרת טלוויזיה. אני חייבת להגיד משהו שמקודם אבי קץ אמר שנורא הפריע לי. וזה זה, מתחילת הפאנל מפריע לי. אמרת להם, אם אתם לומדים תקשורת, סיכוי, רוב הסיכויים שלא תמצאו עבודה בשום מקום. תקשורת שיווקית. תקשורת שיווקית או פרסום. לא, לא, לא הבד. אמרתי... לא, מה פתאום? אמרתי... שיהיה להם קשה למצוא עבודה. לא שמעת, שמעת? הצדקנים שביניכם, אמרתי. אתם לומדים תקשורת, לצדקנים שביניכם יהיה קשה למצוא עבודה. לא בכללי. לא, אמרת שגם יהיה קשה למצוא עבודה. לא, יש פה אנשים. הנה, לא. רגע, אוקיי, רגע. זה היה שווה את החיוך. בכל אופן, אני רוצה להגיד שגם בתקשורת, מי שטוב ורוצה, יש עבודה. משחת שיניים הכי טובה שיכולה להיות שלנו, של ג'ילה. אי אפשר להתחרות בהם, זה משימה עבודה. אני אספר לכם סיפור, שאני מביא את רני וגם את אבי לאולפן, ואני מנסה כמה שיותר, זה לא תמיד מצליח. אנחנו תמיד בליינאפ, לימדתי את מי שלימדתי, שאתה בתוכנית יש לך סדר של אייטמים, ואתה לכל אייטם צריך לתת כמה דקות מסוימות שאתה נותן לו, כדי לתכנן את התוכנית. אז אני תמיד יודע שאני אתן להם איקס זמן, אבל כנראה שבמקרה הטוב זה יהיה X כפול 2, לא X כפול 3, X כפול 4, מילה טוב, רק מילה טובה, הם תמיד נביאים אבל רייטינג. זה נכון. אז יש כאן עוד שאלות? בכל זאת מישהו, מישהי? ברוך השם. כן, בבקשה. רגע, אז נתחיל איתה ואז נעבור. לא, אתה צריך לצלם אותה. היי, אני עמית, סטודנטית שנה א', שכבר עושה סטאז' בשלום תל אביב. משרד מוערך. בשרי דש לזמיר. יש לי שאלה בשביל רני, אני חושבת שזה שוב נוגע לאייל גולן, אבל מעניין אותי בפן יותר של תוכניות ריאליטי. איך זה משפיע על, ברגע שהוא לקוח שלך, ותוכניתי גם לא הייתה ברמת רייטינג גבוהה, ו... איך מתמודדים אחר כך עם המצב הזה, ואיך זה בא... ממש לא מתמודדים. בן אדם עשה תוכנית ריאליטי, אסור לשכוח, מה זה לא הצלחה גבוהה? ראו את המיליונים, אז לא ראו את העוד 1.5% שמישהו חשב, אוקיי? בסדר, שיהיה בריא, מה שנקרא, שיקח ובן וינוח, אבל זאת הייתה הצלחה פנומנלית, כאילו, את יודעת, זה שאנשים שעושים ביקורת, ויש להם תחרויות וכאלה, כותבים,
אין אחד שלא ידע מה קורה בתוכנית, לא אהבת התוכנית, או, אתה יודעת, אז יכול להיות שהרייטינג, נגיד, סתם, אני, אל תפסו אותי, נגיד, במקום כמו האח הגדול, נגיד 30, אז היה רק, נגיד, 24. בסדר, זה מראש לא היה אמור, אני סתם, אני רק בשביל הזה. אתה יודע, כל אחד, התוכנית הייתה תוכנית מעניינת באותה תקופה. יכול להיות שמחר בבוקר היא צריכה להיות אחרת, אבל אני לא הקברנית בערוץ 12 או 13 או בכאן אחד כדי להחליט, אבל מבחינת האישיות שהייתה על המרקע, הוא עשה עבודה כובשת, כאילו הציבור מאוד אהב אותו שם, זאת אומרת, את לא יכולה להגיד, הוא היה בתוכנית אבל הוא לא היה טוב, או היה בתוכנית אבל הוא לא היה מדהים, הוא היה מדהים, הוא היה מעולה, והקהל אהב אותו. זה יכול לפגוע בשם או ב... ממש לא, מאז, כאילו, תראי, אין הופעה של אייל שאיפש... הכל מפוצץ, כאילו, אני... אתה יודע, הכל בסדר, זה לא קשור. כן, בבקשה. השואלת הבאה, היא מכבדת אותנו מנוחותה היום, זאת עורך דין טל מבירו, מנכ"ל איגוד השיווק הישראלי. שלום חברים, אני מאוד שמחה להיות כאן, באמת מאוד מאוד מעניין, היום העיון הזה, אנחנו עושים המון כנסים אצלנו באיגוד, ואני באה היום כמאזינה וכחברה של מיכל. יש לי שאלה לצוות, למעשה בעיקר לרני, אבל אני חייבת גילוי הוגן. אבי כץ נבחר כאיש השיווק של החודש שלנו לפני כמה שנים. איש השיווק של החודש ב-2006 ואיש כן. השיווק של השנה ב-2015. כן. ואני באתי אליו לפגישה קצרה, והתחלנו לדבר, והייתה לי פגישה כעבור 3/4 שעה, ואני כותבת למזכירה שלי, תדחי את הפגישה שלי הבאה, ואז אני נשארת ונסחפת על ידי הסיפורים של אבי, ואז הייתה לי עוד פגישה, ודחיתי גם אותה, בקיצור, באתי לחצי שעה, נשארתי 3 שעות עם טעם של עוד. ואת רני אני מכירה ומאוד אוהבת ומאוד מעריכה, כי מעבר למקצוענות הנפלאה של רני שכולם מכירים, יש חבר נפלא עם לב, אחד הגדולים שאני פגשתי. כבר היה שווה לעבור. כן. על זה אין מחלוקת. רני, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו דיברנו על... אני חושבת שמצינו את הסיפור של אייל גולן. אני הייתי מאוד רוצה לשאול אותך על עניין אקטואלי ביותר. היועץ המשפטי מנדלבליט אמור היום... הוא כבר אמר? אני בגלל זה איחרתי בדקה, כי אמרתי לגברת שליפתה אותי שאני חייב לשמוע את החדשות. אז זה היה גשם, אמרתי לה, תיכנסי לאוטו, נשמע את החדשות. אני לא יודעת אם הוא הצליח. לא, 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 לא. בוא נעשה רגע סדר בעניין. מנדלבליט נתן הנחיה, וזה גם הוא וגם השופט מלצר לפי דעתי, שהוא גדול השופטים בבית המשפט העליון בירושלים, שאמר, בגלל שזה בחירות, אנחנו לא נאפשר להוציא את טיוטת כתב האישום, חומר החקירה, על מנת שמפלגה כזו או אחרת לא תשתמש בזה למסע הבחירות שלה. לא, הוא הודיע, הוא הודיע שבארבע תיק, קודם כל, את התיק על שרה נתניהו הוא סגר, אוקיי? התיק על ראש הממשלה בארבע, אני כבר לא זוכר, 2,000, 3,000, אז בכל התיקים, חוץ מתיק אחד, כל התיקים זה בהפרת אמונים, רק תיק אחד זה הפרת אמונים ושוחד, אבל כל התיקים שהיה אמור להיות שוחד, הם זה, אני מרוב המספרים, אני מרוב ה-2,000 ואלה. וזו השאלה שלי אליך, רני, לו אתה היום דוברו של ראש הממשלה, אתה יודע על מה שאתה יודע, מה שכולנו יודעים על שרה ועל יאיר ועל האווירה ועל הבחירות, מה אתה מייעץ לו בחוכמתך ובניסיונך? תראי, אני רוצה להגיד לך משהו אחד, מבלי להיכנס לאלמנט של ראש ממשלה כזה או אחר, בסדר? כי זה לא יהיה הוגן ואני מבקש להיות מדויק, אוקיי? אם הציבור במדינת ישראל ירצה שראש ממשלה ימשיך בתפקידו עד לגזר הדין הסופי, החוק במדינת ישראל, החוק במדינת ישראל, מאפשר לכל אדם שהוא ראש ממשלה, לא לשר, לא לחבר כנסת, לא לאף אדם אחר, לראש ממשלה בלבד בחוק הישראלי, להמשיך לכהן כראש הממשלה עד להחלטת בית המשפט העליון בהרכאה סופית. זה החוק במדינה. דקה, דקה, יקירי. זה החוק. עכשיו, בוא נשחק משחק, את רוצה להיות יפת נפש, אז תגידי מה שתגידי, אתה רוצה להיות בעד החוק, תגיד מה שתגיד. דבר אחד אסור לשכוח, וזה הזכרתי לאדם מאוד ספציפי. במדינת ישראל, הרעה החולה של המדינה הזאת, אחת יש, ואני מקווה שיום אחד, דווקא החברים הצעירים פה, יעשו את המהפכה הבאה, והיא תהיה שינוי שיטת הממשל. עכשיו, למה הכוונה? אני יום אחד
טלפנתי לראש ממשלה בקו האדום לוושינגטון. אמרתי לו, מי זה היה? מי קיבל שיחה שלך תוך לוושינגטון? לא רלוונטי עכשיו, זה לא משנה. כולם, מה זה רלוונטי? הוא מכיר את כולם. לא היה ראש ממשלה בישראל שלא דיברתי איתו בטלפון, בסדר? מאז שאני, אתה יודע... מתי דיברת עם נתניהו בפעם האחרונה? די, גידי, אנחנו לא בתוכנית טלוויזיה. אני רגע רוצה להסביר לך את המהות, בסדר? רוצים להוציא כותרת. ואמרתי לו, אני אגיד לך, ואמרתי לאותו ראש ממשלה, צריך לעשות ככה וככה. אז אמר לי, אני לא ראש עיריית תל אביב. אז אמרתי לו, אבל אתה ראש הממשלה. אמר לי, לא. ראש עיריית תל אביב נבחר לחמש שנים, ואי אפשר לגעת בסערה מראשו. אני, אפשר להעיף אותי בדקה עם 61 בכנסת. עכשיו, בגלל שזה קואליציה, שאלת השאלה, האם יהיה לאותו ראש ממשלה, וזה לא משנה כרגע אם זה נתניהו או אולמרט, או לא משנה איזה ראש ממשלה, כל ראש ממשלה בישראל, שיוגש נגדו כתב אישום, ולהזכיר פה לכולם, אתם צעירים, אז אולי שוכחים, אני מאז ומתמיד כבר 15 שנה, מבקש חוק צרפתי במדינת ישראל, ולחברי הכנסת אין אומץ לעשות אותו. חוק צרפתי אומר, אפשר לחקור ראש ממשלה רק אחרי גמר כהונתו, ואחרי זה גם להעמיד אותו לדין, ומצידי שישב 30 שנה בכלא אם הוא גנב ממדינת ישראל. אבל בזמן כהונתו, מכיוון שאנחנו לא מונאקו, והנסיך אלברט של מונאקו, הדבר היחידי שהוא עושה בבוקר שהוא מתעורר, הוא מתקשר לקזינו, ואומר שלום, כמה כסף עשיתם היום? כשאתה ראש ממשלת ישראל, אני רוצה שהוא יהיה הגיישה של כל אחד ואחד שיושב כאן בחדר, ורק יטפל בנו, ולא יעסוק בחקירות, לכן ביקשתי חוק צרפתי, כמובן לא בקטע של הטרדה מינית, אונס או רצח. שלם. אבל לצערי הרב, אין אומץ במדינה לעשות חוק צרפתי, ואני מקווה שבסוף ייפול השכל. עכשיו לגופו של עניין. כל עוד, יהיה קואליציה לראש ממשלה, וזה לא משנה כרגע איזה, אני רוצה מאוד לדייק ולזקק את המילים שלי. לא מעניין אותי איזה ראש ממשלה שיהיה, מצני, לא יודע, ירחמיאל גוטליב, לא משנה, או אדון ססון מנחם, לא רלוונטי. ויש לו את הקואליציה להמשיך לקען כראש ממשלה, והוא ראוי להיות ראש ממשלה מבחינת מעשים, מבחינת דברים שהוא עושה למען האומה, הוא מבחינתי, מבחינת האנשים שבוחרים בו, חייב להיות עד הרגע שבית המשפט העליון יחליט. עכשיו, אומרים שראש הממשלה אולמרט, עוד לפני כתב אישום, אפילו שנה קודם, רק זה הוא התפטר, וזה לא נכון, הוא התפטר, כי בא אהוד ברק כשר הביטחון, ובא ציפי לבני כשרת החוץ, ואמרה לו, אדוני, או שאתה הולך, או שאנחנו זרוקים אותך. אז אני לא הייתי שם בחדר, לא יודע בדיוק המילים, אבל זה מה שקרה. ואהוד אולמרט הוא אדם חכם, אדם שמדינת ישראל חווה לו רבות, רק בזכות המעשים שלו, אבל בעיקר על הכור בסוריה, ועם כל הכבוד, הוא שילם את עונשו, אבל לחברה הישראלית, אבל על הכור בסוריה, כולנו חווים לו עד יום מותו. כי אחרת היה לנו היום כור פועל בסוריה, וזה, אני לא רוצה לחשוב בכלל מה היה קורה למדינת ישראל, אבל הוא הלך הביתה בגלל הדבר הזה. עכשיו, לגופו של עניין, תראי, דבר אחד מהותי בעיניי, בכתבי אישום. קודם כל, כתב אישום, יש לו הליך של שימוע. שימוע זה שנה לפחות. אחד. שתיים, וזה לא משנה כרגע, באמת, אני רוצה באמת לדייק, זה לא מעניין אותי מי ראש הממשלה, כן? לא רלוונטי. אחד, זאת הדמוקרטיה, אבל אם אנחנו משחקים בדמוקרטיה, אז בואו נשחק עד הסוף. יש אנשים שמשחקים בדמוקרטיה רק איך שנוח להם. מה ההצעה התקשורתית? ההצעה התקשורתית שלי, שאם הוא ירוויח בבחירות, ומאוד יכול להיות שלא ירוויח בבחירות, והציבור ירצה אותו, ויהיה לו קואליציה, זאת אומרת שעם ישראל מסכים לכך, והוא יודע שיש היום ארבעה כתבי אישום, שלוש על הפרת אמונים, ואחד על שוחד. עכשיו, עם ישראל גם יבין שמדובר בכתב אישום על שוחד, ולא חלילה, כי אנחנו שומעים שוחד, זאת אומרת שאני שמתי לך מזוודת של כסף. שמה לא מדובר על כסף, וזה משהו שביושרה יצטרכו להגיד את זה, וגם אני מצפה מהיועץ המשפטי לממשלה להגיד, כי אין שם העברת כסף, וזה מהותי. ואת זה הציבור יצטרך להחליט, כי יש פה עניין שאת אומרת שוחד, את אומרת שמה ישראל, או אני בא ממקורי ברמת גן, זה עיר של גאונים שהגיעו מעיראק, אז אומרים סמאללה, אז אומרים סמאללה, את שומעת שוחד, אבל פה לא מדובר בשוחד בפר אקסלן של המילה שהעברנו מזוודה. לגופו של עניין אגיד, מכיוון שאנחנו חיים במדינה דמוקרטית, שאין לה אח ורע בעולם כולו, כי כאילו באמריקה זה דמוקרטיה, אבל זה ממש לא, פה זה באמת דמוקרטיה, אמיתית, אמיתית. הציבור קיבל את המידע הבוקר מהיועץ המשפטי לממשלה, שהחליט החלטה, שהוא אומר, אני החלטתי, אבל זה כפוף לשימוע, יכול להיות שאני אשנה דעתי.
הציבור היום יודע במה מדובר, הציבור יכריע. ומה שהציבור יכריע... וזה מה שאתה מייעץ לביבי לומר היום... אם הוא היה שואל אותי, אני לא מדבר איתו, והוא לא שאל אותי בחיים את הדבר הזה, וזה לא עניין שלי. אבל אם הוא ישאל אותי, אני אגיד לו, מכיוון שאנחנו כבר בתוך הבחירות, וזה עוד חודש, הציבור יתבקש להכריע. ואם הציבור יכריע לשלוח אותו הביתה, אז הוא ילך הביתה. זה מה שהוא צריך להגיד, אם תכריעו לשלוח אותי הביתה, זה הציבור יקבע. הציבור יצטרך לקבוע מה הוא רוצה. נקודה, האם הוא רוצה רמטכ"ל מדהים, נערץ, מלח הארץ, יפה הבלורית, כראש ממשלה, או רוצה את ראש הממשלה שרק עכשיו חזר עם פוטין וסגר איתו דברים שאת יודעת, זה נס גדול למדינת ישראל. זאת אומרת, כל אחד יצטרך להחליט מה הוא רוצה. שניהם ראויים, שניהם אנשים מדהימים, כל אחד בתחומו שלו. וזה מה שביבי צריך לדעתך לומר היום בערב, אם הוא ידבר אל האומה? אם הוא היה שואל אותי, לא שאל, אבל אם הוא היה שואל אותי, הייתי אומר לו, מכיוון... הייתי אומר לו ככה, זה כבר לא רלוונטי, אדוני ראש הממשלה, כי אנחנו חודש לפני בחירות, וזה כבר לא רלוונטי. אוקיי. עכשיו, תן לציבור להחליט. הבנו. אוקיי, בוא נשים נקודה, כן, בבקשה. רגע, שאלה לי אליכם, באמת נורא מעניין אותי, כי אתם באמת רקמה... הוא גם שואל אתכם שאלות. לא, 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 סליחה גם שאני קם, אבל זה נורא מעניין. רקמה אנושית של החברה הישראלית זה אתם, כי יש פה מכל המגזרים ומכל העולם. אתם, עכשיו, אתם יודעים, יש 4 כתבי אישום, 3 כתבי אישום, 3 או 3, סליחה, 3 כתבי אישום, בגין הפרת אמונים, אוקיי? שהפרת אמונים זה דבר מאוד, שרק חוקקו את החוק הזה לפני כמה שנים בודדות, הוא מאוד רחב, הוא מאוד אמורפי ואפלטוני ביחד, אוקיי? יצטרכו שם להוכיח, יהיה עבודה קשה לעשות את זה. ויש באמת כתב אישום נוסף על שוחד, שזה בתור ישראלי כואב לי בלב, וזה לא משנה כרגע איזה ראש ממשלה זה, אבל זה שוחד שלא הביאו מזוודה עם כסף, אבל זה שוחד, ככה החליטו, ואנחנו, אני לפחות אדם שמצדיע לפרקליטות, ליועץ המשפטי, כן, זאת האינסטנציה. כן, מה השאלה שלך, רמי? אני שואל שאלה, כמו שהיא שאלה אותי, והיא באמת אחת הנשים המאוד חשובות במדינת ישראל בתחום שלה, היא כבר מנכ"לית הדבר המדהים הזה שנקרא על כל הנושא שהם עושים, ולא, לא, באמת, כל הנושא של השיווק, הכנסים שלהם, הדברים שהם עושים, הם עושים דברים באמת מדהימים בתחום שלהם. אני שואל שאלה, מעניין לשמוע, האם בן אדם צריך להמשיך בדרכו, האם אתם חושבים שהבוחר צריך להכריע, זאת אומרת שיש החלטת בוחר, האם אתם חושבים כמוני שהבוחר יכריע בעוד חודש ימים? לא, אני רוצה לשמוע. רגע, שנייה, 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 חבר'ה. כי את אומרת בעצם, האם היית מייעץ לראש הממשלה להתפטר עכשיו? תנהל את ההצבעה, תנהל את ההצבעה. שנייה, שנייה, אבי, שנייה, שנייה, שנייה. רגע, בבקשה, הסטודנטית... להשלים, רגע, להשלים את השאלה החשוב. לא, אבי, אבי. מה מילה לחדד? לא, יש פה סטודנטית שתדבר עכשיו, בבקשה. רק המיקרופון שלך. תודה. לא, זה גם ככה לא מצלם. קוראים לי מיכל. כן. אני מקווה שאני מדייקת, אבל גם בזמנו, רבין, זכרונו לברכה, התפטר כשהיה חשד שאשתו, זכרונה לברכה, לקחה משהו שלא הייתה צריכה לקבל, מתנה כלשהי. לא, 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 את ממש טועה עוד פעם פייק ניוז. אמא, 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 הצילו אחים בעיירה. בוא נעשה סדר, בסדר? לפני 40 שנה, יצחק רבין היה שגריר ישראל בוושינגטון, נחשב אז השגריר הטוב ביותר אז למדינת ישראל. אשתו לאה רבין פתחה חשבון בחשבון בבנק אמריקאי, מה שמקובל לדיפלומטים ישראלים, והפקידה שם את הכסף שהוא היה מקבל כל חודש, כי הוא לא הבין שום דבר בכסף, היא נעילה את החשבון, אוקיי? והיה כתוב לאה ויצחק רבין, חשבון בנק, סבבה? והוא התפטר על הדבר המינורי הזה. רק רגע, דקה, דקה, דקה. לפי החוק של אז במדינת ישראל, אסור היה לאזרח ישראלי שהוא לא דיפלומט לפתוח חשבון באמריקה, או לא משנה איפה. היום כל אזרח ישראלי יכול לפתוח איפה שהוא רוצה, באבו דאבי, בפריז, בניו יורק, כל עוד זה הכל שקוף, והוא מצעיר את זה למס הכנסה בישראל. מקובל היה, על פי חוק, שאתה מסיים את תפקידך הדיפלומטי, אתה ניגש לבנק וסוגר את החשבון, אוקיי? היא לא סגרה, כי היא שכחה שיש לה חשבון, או ידעה שיש לה חשבון, לא משנה. היועץ המשפטי לממשלה דאז, אהרון ברק, החליט להגיש כתב אישום. יצחק רבין החליט להתפטר, כי אמר,
אתה בעצם מאשים את אשתי, אבל זה אני. כי אם אשתי לא הייתה אשתי, לא הייתה תובע אותה, היית תובע אותה בגלל שהיא אשתו של ראש הממשלה, יצחק רבין. אוקיי, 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 אז דייקת, תודה. אבל יש פה עניין של איזושהי ערכיות שבן אדם מעביר. עכשיו, אם אני ראש ממשלה מכהן או עתיד להיבחר, ויש נגדי כתב אישום כלשהו, שעלול להעיד על אופי או על דופי בי כבן אדם, אז יש פה איזושהי בעייתיות, והתרגלנו לחיות עם נשיא מואשם, ראש ממשלה מואשם. גברתי הצעירה, רק מילה קטנה, לא, לא, לא. את ההגיעות של הבן אדם שאמור להיות ראש ממשלה. ראשית, עוד דקה, סליחה גידי. לחדד את השאלה שלה. היא הייתה מאוד ברורה גידי. אני אוסיף ואומר. אני אוסיף ואומר, יש שאומרים, עם כל הכבוד, ראש ממשלה צריך לשמש דוגמה אישית מעבר לחוק, שאתה מפקד בצבא בדרג מ"פ, לא ראש ממשלה, שדבק בך קצה קצהו של יוד משמשים אותך. האם לא צריך להיות שראש ממשלה, גם אם הוא לא הורשע, אבל היה כאן משטרה, היה כאן פרקליטות, היה כאן יועץ משפטי, אם הוא לא צריך מבחינה ציבורית, להגיד נכון לא הורשיתי, אבל מתוך אחריות אישית, אני צריך לעזוב. אוקיי. מה שמך? מיכל. אז אני רוצה לענות לך ולגידי בארבע סעיפים. סעיף ראשון. הוא ערני. האם השם, אנא ממכם תקשיבו, גם אלה שביציע, תקשיבו רגע. מי ממכם זוכר את השם, ובלי עזרה גידי, מי ממכם זוכר את השם? יעקב נאמן. יפה. רק שלושה. אז בואו נעשה לכם רגע תזכורת. יעקב נאמן היה שר המשפטים במדינת ישראל, עורך דין בשורה ראשונה, איש דתי, איש מדהים, מלך הארץ, ציוני דגול, הכרתי אותו באופן אישי. הוא היה שר המשפטים, ובתור שר המשפטים הוא התחיל לעשות המון שינויים, אוקיי? וטרח נפתחה חקירה, וטרח הוא הוגש כתב אישום, ועל פי חוק הוא היה צריך להתפטר, והוא התפטר, ובית המשפט קבע, זכאי, זכאי, זכאי. אז אני מודיע לך מה קרה, אוקיי? מאז הוא חלה בסרטן כבד, הוא נפטר, אחרי זה הוא החזיר אותו לממשלה, איזה חודש, חודשיים לעשות לו את הכבוד, אבל הוא גמר את החיים שלו. אז עם כל הכבוד, לכל הצדקנים במדינה הזאת, עד כאן, יש חוק, אז עד הסוף עם החוק. עכשיו, אל תנסו להתחיל להסביר לי את, את מה מותר ומה אסור, ואני אענה לך, אני אענה לך. יש כאן טהרנים במדינה שלי, כבר אין סבלנות אליהם. עכשיו, למה הכוונה? הם כל היום צועקים, נגיד, משהו מאוד איזה, צריך לעשות ככה וככה, עם אוכלוסייה כזאת ואחרת. מחר בבוקר אני אביא להם לקומה הראשונה אצלהם בבית את האוכלוסייה שהם רצו, בוא נראה מה יקרה. עם כל הצדקנים היפי נפש האלה. עכשיו, תקשיבי טוב, יש החלטה. או שאנחנו רוצים להיות דמוקרטיה, אז עד הסוף עם הדמוקרטיה, גם אם זה לא מתאים לחלק מאיתנו, ואנחנו חושבים צריך ערכים. עכשיו אני אענה לך עוד דבר אחד. אני מצפה שמה שגידי אמר כרגע, כל אחד במערכת התקשורתית, הלאומית, הפרטית, הפיננסית, כאן בכיתה הזאת גם כן, כל אחד יעשה את אותו דבר, אבל אף אחד לא יעשה את זה. אז אל תצפו, כי מחר בבוקר יקראו למישהו לחקירה מאחד העיתונאים, אז מה, אז הוא יתפטר? את יודעת איזה תמיכה קיבל העיתונאי, שדווקא ראש הממשלה טבע אותו למשפט, והוא יצא זכאי? סרנה, איזה הילולה הייתה. לא, ראש הממשלה יצא זכאי. הוא יצא חייב ושילם את הכסף, וגם עכשיו קראתי שתבעו אותו, ועוד פעם יצא השם. אז תקשיבי טוב, חוק, אז עד הסוף, לכולנו. שאלת דבר ספציפי, האם אתם חושבים, אז אני עונה לך. האם הייתם בוחרים. אז אני, נכון, אז אני אומר, סבבה, אבל רציתי להעמיד את זה להצבעה, שאני אומר, יש לך את האפשרות המלאה, לך ולי, בעוד חודש ושבוע, יותר, לא יודע, מילה, אני מסיים, נותן לך את המיקרון, בעוד חודש ושבוע, לך ולי, ולכל החברים המדהימים האלה פה, ולכל המדינה המקסימה שלנו, יש את האפשרות ללכת לקלפי ולהגיד לא, או להגיד כן, מאוד פשוט. אם נבין, אם נבין, רגע, אולי זה יפתור לך את השאלה. רגע אחת, הלוגיקה, רגע אחת, רבותיי, יש פה משהו שמפספסים וזה מסביר את הכל. מה הלוגיקה מאחורי החוק ששר או חבר כנסת צריך להתפטר? אם הוגש נגדו כתב אישום, וראש ממשלה לא. זה לא איזה סידרו למישהו משהו. אני מבינה מה הוא... רגע, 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 כבוד.
התחלתי לענות לו ואתה תשכה בהם. לי, בסדר, אבל אני על הבמה. מה אפשר לעשות שאני על הבמה? נושא אחר, תגיד את ההערה שלך. אני אגיד, הסיבה היא... נפתח את זה לעוד שאלה ונסיים את הפעם. הסיבה היא שראש ממשלה כדי שפרקליטות לא תחליף שלטון. כשמפטרים חברי כנסת או שר, שלטון לא מתחלף, וכשמפטרים ראש הממשלה, שלטון מתחלף. אז אומרים, המשטרה תחליט, הפרקליטות תחליט. זה אחד הדברים החכמים שאמרתי היום באמת, ואני אומר את זה, אני לא, כן, חשבתי על זה. קצת יותר בוגר ממנו, אולי בגיל, אולי לא, אני לא יודע, אבל זה הערה שלא שמעתי אותה, והיא הערה מאוד... אומרים, אם הפרקליטות והמשטרה והפרקליטות ובית משפט ובגץ יחליטו, זה לא מישהו החליט להחליף שלטון. וזה הסיבה שקבעו שראש ממשלה ימשיך לכהן עם כתב אישום, וחבר כנסת או שר לא. אני לא המצאתי את זה, זה הסיבה. תמשיכו את הדיון שלכם, אחר כך אני... כל יום אני לומד משהו, היום למדתי משפט, אני נשבע לך בין צדק, שפו. אוקיי, בואו נשים... וזה לא משנה לי מראש הממשלה, דרך אגב. אנחנו גלשנו פה לנושא אחר לחלוטין. עוד שאלה בנושאים הקודמים שלנו של כלכלה ותקשורת, יש למישהו? לא. אז תודה רבה חברים, תודה אבי, תודה רני, תודה מריה.